אצלנו בשלווה הדיירים הם לפני הכל. לפני הכל? לפני הכל. זו הסיבה שכל אחת ואחד בשלווה נהנים מבית חם. עם יחס אישי ואוהב. ומעטפת שלמה לגיל השלישי, בית אבות שיש בו הכל. פעילות חברתית. סביבה ירוקה ונעימה. מספרה, מכון קוסמטיקה. גם בית כנסת. קרוב לקניון גבעתיים. בית החלמה לאחר ניתוחים ואשפוזים ממושכים. ומחלקה סיעודית בוטיק מתקדמת, שכמוה עוד דור ייתן. מטפלים ואחיות 24 שעות. מוניתנו מסורת ארוכת שנים וצוות קבוע וקשור, שישמח לטפל גם בעיקרים לכם ללא פקדונות. כי אצלנו בשלווה הדיירים הם לפני הכל. לוסי, אני בעלי היסטורית.